קריאת שמע בבוקר ובערב, בין כשאתה הולך ובין כשאתה שוכב, כמו שהמשנה דורשת במסכת ברכות. לכן הביא את הפסוק, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך ואז תשכיל. ומה כתוב במשנה? ותלמוד תורה כנגד כולם. תלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות האלה שאמרנו לפניכם. ואוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. טוב, אז עברנו עוד שלב. היינו צמאים, צמא נפשי לאלוקים. ואמרנו, מתי אבוא ויראה פני אלוקים? זה המטרה, אני רוצה להגיע לתכלית. מה אני צריך לעשות? הסברנו. יש הבדל בין מצווה למצווה. מה יכול לגדל אותך? ומצווה ששייכת בכל רגע ורגע. מצוות תלמוד תורה. עכשיו נבנה. נעבור לשלב הבא. מה נקרא לימוד תורה? מה נקרא לימוד תורה? בני ישראל במעמד הר סיני אמרו נעשה ונשמע. ועל זה אנחנו אומרים כל הזמן. המעלה הגדולה של בני ישראל שאמרו נעשה ואחר כך נשמע. אבל צריך לשים לב. נעשה ונשמע. וכי איך אתה יכול לעשות בלי לשמוע מה לעשות? נעשה ונשמע. בסדר, אני רוצה לעשות. אתה חייב לשמוע מה לעשות לפני שאתה עושה? ודאי. אז כשאני אומר נעשה, כשבני ישראל אמרו נעשה, כלול בזה שלפני שהם עושים, הם שומעים מה לעשות. נעשה, הפירוש הוא, נשמע ונעשה. אז יוצא כך, כשבני ישראל אמרו נעשה ונשמע, הפירוש הוא שיש שתי שמיעות. יש שמיעה מה לעשות. ואז נעשה, ואחרי שנעשה, נשמע עוד הפעם. נעשה ונשמע, הפירוש הוא, נשמע, נעשה ונשמע. יש שני סוגים של שמיעות. יש לקרוא את ההלכות. לקרוא. אדם קורא את ההלכות בשביל לדעת מה אני עושה עכשיו, איך אני שומר שבת. אני צריך לשמוע איך, מה מותר לעשות בתפילה, מה אסור לעשות בתפילה, איך סדר התפילה, איך מניחים תפילין, איך מתעטפים בתלית, איפה אני קובע מזוזה בבית, איך עושים ברית מילה. כל הדברים האלה צריך לשמוע לפני שעושים, אם לא אני לא יכול לעשות. אבל זה הלימוד שאדם מחויב ללמוד בשביל לעשות. זה חוכמה. זה חוכמה. תמלא, תמלא את הסל שלך. תמלא את הראש במדע. אבל זה לא נקרא לשמוע. זה נקרא לעשות. אתה שומע בשביל לעשות. זה נקרא נעשה. האם זה נקרא ממש מצוות תלמוד תורה? יש בזה מצווה, ודאי. אבל זה חלק החוכמה של לימוד התורה. זה החלק הבסיסי. מה שאתה חייב לקרוא בשביל לדעת מה לעשות. זה ידיעת התורה, זה החוכמה. אבל דעת ותבונה, זה אחרי שאני עושה, אני שומע עוד פעם. נעשה ונשמע. השמיעה השנייה היא שמיעה יותר גבוהה. זה שאדם יושב ומזיע ולומד גמרא. לא רק גורס את קיצורי הדינים. קיצורי הדינים זה בינתיים. בזמן שאני לומד בעומק, אני צריך לדעת מה לעשות. אני לא יכול להיות גוי בינתיים. וללמוד לעומק לוקח זמן. אז מה אני עושה? שומע דרשות,
שומע הלכות, קורא קיצורי הלכות. בסדר. אבל זה לא התכלית. אתה רוצה לאכול מפיו, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. מהפה זה דעת ותבונה. ישקני מנשיקות פיו, כתוב בשיר השירים. כי טובים דודיך מיין. אתה רוצה מנשיקות פיו. כך כתוב בשיר השירים. כי טובים דודיך מיין. טובים דברי סופרים מדברי תורה. אתה יכול לקרוא הלכות. האם זה משנה אותך? זה ייתן לך לעשות את המצוות ולא לעשות עבירות. אבל האם זה הפך אותך לבן אדם יותר גדול? האם זה מצוות תלמוד תורה בלהזיע? לא. זה ידיעת התורה. הנשים אינם מצוות על תלמוד תורה. יש להם מספיק אחריות בבית. מספיק אחריות בגידול הילדים. אין להם את החובה של תלמוד תורה. אבל נשים לומדות הלכות. הן חייבות לדעת איך לשמור שבת. הן צריכות לדעת איך לנהל לך את המטבח. מה יאכיל אותך נבלות וטרפות? בשר בחלב? מה עושים? צריך ללמוד את ההלכות. יש להם גם הלכות. הם צריכים את ידיעת התורה. הם אינם מצוות על תלמוד תורה. אז מה שהם לומדות, האם זה נקרא תלמוד תורה? לא. כי אינם מצוות על כך. האדם, אם הוא רק יקרא הלכות, גם כן. זה נקרא ידיעת התורה. זה חוכמה. אבל זה לא דעת ותבונה. הלימוד תורה שמגדל את האדם ומשנה אותו ומביא לו דעת בראש, מביא לו הבנה חדשה, מביא לו עומק, בונה אותו ששום רוח בעולם לא תזיז אותו. זה לימוד של דעת ותבונה. זה לימוד של להזיע לימוד של גמרא. יעקב אבינו ישב 14 שנים בבית המדרש של שם ועבר. וכי צריך, אם אנחנו לא מבינים את הראש של הרמב״ם, לא יכולים להשיג את השכל שלו, לא יכולים להגיע לזה בכלל. איזה מוח אדיר, איזה גדולה, איזה קדושה. אז תארו לכם יעקב אבינו. וכי אתם חושבים שיעקב אבינו היה צריך 14 שנה בשביל לגרוס, לקרוא את ידיעת התורה? בשביל לקרוא את ההלכות? הוא לא היה צריך בשביל זה 14 שנה. יעקב אבינו שישב, כשהוא ברח מעשיו אחיו, הוא הלך ונטמן, נטמן, כמו שתומנים, מטמון בקרקע, הוא נטמן בבית שם ועבר. בבית המדרש, 14 שנה. מה הוא עשה שם? הוא למד את ידיעת התורה רק? לא. גם ידיעת התורה, אבל הוא התעמק בלימוד העמוק שיש בתלמוד תורה. 14 שנה להתמלות. וכך אדם נבנה. על ידי לימוד התורה של להתאמן בבית שם ועבר. הגמרא במסכת בבא בתרא דף כף א' עמוד א' מספרת. דוד המלך שלח את יואב, את יואב בן צרויה, שר הצבא שלו. הוא שלח אותו לאדום, לעמלק. כתוב במלכים א' י' א', כי ששת חודשים ישב שם יואב וכל ישראל עד החרית כל זכר באדום. עד שהוא הרג את כל הזכרים שהיו באדום. כשהוא הגיע לדוד המלך, כי אתה לדוד, כשהוא הגיע לדוד המלך, אמר לו דוד המלך, מה איתה מה עבדת אחי? למה הרגת רק את הזכרים? אמר לו יואב בן צרויה, דכתיב, כתוב, בדברים פרק אפי, פסוק יוטט, והיה בהניח השם אלוקיך לך, מכל אויביך מסביב, בארץ אשר השם,